אומר הנביא ישעיהו, אתה רוצה להיות עם שמחת עולם שעל ראשך יהיה ששון ושמחה? באו ציון ברינה. אתה תמיד, תמיד, תמיד תתפלל, תמיד תרצה, תמיד תבכה שגם לאחרים יהיה טוב, לא פחות ממה שלך. וגם אם לך לא טוב, תמיד תתפלל שלאחרים בכל זאת יהיה טוב בחיים. אומר הנביא, התנאי שנהיה שמחים בארצנו, זה לא מי יהיה ראש הממשלה שלנו. התנאי שנהיה שמחים במדינה שלנו, התנאי שנהיה שמחים בארץ שלנו, מוטי, התנאי שנשב פה בססון ושמחה, ולא ביגון והנחה, התנאי, מוטי, זה לא מי יהיה ראש הממשלה או חבר הכנסת הממזר. אתה יודע מה התנאי? התנאי זה האם נתחיל לשמוח בשמחה אחד של השני. האם נתחיל לשמח אחד את השני. האם נתחיל לפרגן אחד לשני. האם נהיה עם הכרת הטוב אחד לשני. האם נפסיק להיות כפויי טובה אחד לשני. האם סוף סוף נתאחד להיות מאוחדים ולא מופרדים. האם סוף סוף נהיה ביחד ולא לחוד? האם סוף סוף נפרגן או נפרק בשביל לעלות? נדרוס כדי לנסוע, נדרוך כדי להתעלות. לא משנה מוטי מי יהיה פה ראש ממשלה, תזכור. אנחנו נעבור פיגועים ומלחמות וצרות ומשבר כלכלי. עברנו את זה גם לפני אלה ונעבור את זה גם אחריו. בין יחזור קודמיו, בין יהיו חדשים, בין יהיו אחרים. תמיד מכל שנה לשנה נהיה פה יותר קשה. נהיה פה הרבה יותר מגיל, נהיה פה הרבה יותר מסריח, נהיה פה הרבה יותר תת מוסר, נהיה פה הרבה יותר תת אנוש. לא כי ראש הממשלה קוראים לו א', ב', ג', ד', ב', י', ב', י'. לא. בכל תקופה של כל ראש ממשלה, אתה תמצא שהיו בעיות. יצחק רבין בחרו בו, נתן נשק לערבים. וואי, למה בחרנו ברבין? אריאל שרון ימני היה, בחרו בו. הוא נתן את האדמות לערבים, משם היום עלינו יורים. וואי, למה בחרנו בארי? ובתקופת ביבי לא היו פיגועים? היו פיגועים. ובתקופת ביבי לא היו סגרים? היו סגרים. ובתקופת חברי כנסת כאלה או כאלה מפלגות, לא היו מצדים? היו מצדים. ובתקופת בנט, הוא לא נתן לערבים 53 מיליארד? למה בחרנו בנט? ובתקופת לפיד, לא נתנו את זה ועשינו את זה? עשינו. התנאי לנחת, ססון ושמחה. התנאי שיהיה פה שמחה במדינה ובארץ הזו, זה מוטי, לא מי יהיה ראש ממשלה. זה שאנחנו נתחיל לפרגן אחד לשני, להעלות אחד את השני, להיות עם הכרת הטוב אחד לשני. תכניסו לכם לראש. בסופו של דבר, אתה יודע מה משנה, מה יהיה התוצאה הסופית הטובה, איך מגיעים לתוצאה הסופית טובה, לא מי יהיה ראש ממשלה או חבר כנסת. כי תמיד שהיו ראשי ממשלה, מכאן או משם, שמאל וימין, חבר כנסת חילונים או חרדים או דתיים, בסופו של דבר תמיד היו צרות, ותמיד היו אסונות, ותמיד היו, למה? כי יש סנאות, כי אין פרגונים, כי יש דורכים אחד על השני, בשביל להיות טיפה יותר ממישהו בחיים. ואם זה ימשיך ככה, מוטי, חיים שלי לא משנה מי ראש ממשלה. לא יהיה טוב עד שלא נעשה אחד לשני טוב. את זה לא אני כותב, רונן שאולוב. את זה כותב הנביא ישעיהו. אתה רוצה שמחת עולם על ראשם? אתה רוצה שעל הראש שלך סוף סוף יהיה תשרי הנחת ויהיה השמחה? הכל תלוי אם נעשה שמח אחד לשני. זו תקופה שאנשים שונאים אחד את השני, שונאים זה לזה, מורדים זה בזה, תוקפים זה את זה, מלכלכים זה על זה, שוברים זה את זה. ולצערי זה קורה, לצערי אני אומר את זה, לצערי זה קורה במשפחות, אצל החברים, בין אחים, בין העם. לצערי זה קורה היום כמעט בכל מקום ומקום. אנשים פשוט לא מסוגלים לפרגן אחד לשני. ועל זה אומר הנביא ישעיהו. על זה אומר, מתי תהיה שמחה על ראשם? מתי תהיה שמחת עולם? מתי נשב בביטחה, בשקט ובטח? מתי יהיה ססון ושמחה? שנתמוך אחד בשני. שנעריץ אחד את השני. שנפרגן אחד לשני.